השנה השנייה מת לקבל את הכדור, הפעם קארטר יותר על חשיפה ושלם על כך במחיר כבוד. הרי בהתקפת המעבר, קבלת החלטה פה של סדי כהן מצליח לכפות חילוף, אילת לא צריכה לבצע את החילוף הזה, גם כי לא צריכה להיות כל כך מוטרד מסדי כהן עד שהוא לא מוכיח לאחר. ואולי מספיק אופציה. סער הולך עכשיו לבריינט, ג'יג'יץ' ממוקם הרבה יותר טוב עכשיו, עושה את זה כמו שצריך. זה מבחינתו... דרגן בנדר. כבר נמצא בספסל המחליפים, דונלסון חופר את דרכו, אבל לא יכול לזרוק מעל זיזיץ' ועכשיו מתפרצת, סנדי כהן יורוס. אפ, מגלגל את הכדור הזה טוב. לחץ על דורסי, בואו נראה אם דורי סער מסתדר. דורי סער לבלייזר, לז'יז'יץ', והדן כזה... מוציא את זה לקספי עכשיו. חזרה בלייזר, 10 לשעון ההתקפה, קספי מגיע כדי לקבל, ולעשות שתי הנקודות. סמור. עוד עיבוד כדור. תראה מה זה, בחצי דקה שלוש התקפות כאלו, שלושה עיבודי כדור. קנים. הוא רוצה להכניס את השחקנים לעניין, אבל יש מאמנים אחרים, אני לא אומר מה טוב יותר ומה רע יותר, שאומרים אני עכשיו הדברים מסתדרים, אני רץ עם המומנט. ג'ונס, ז'יז'יץ', סובב שם את חנוכי. זיו מנסה להגיע לכדור, מקדים שם את דיברטולומיאו כדי לחדור, נחסם שם על ידי ז'יז'יץ'. את המסירה הזו לדיברטולומיאו בדיוק כמו בפעם הקודמת. בכלל החלטה מעניינת של אבישי גורדון, נדמה היה לי כשמכניס את... עמד להכניס את... שיד אחת מאפשרת משחקים בינלאומיים והיד השנייה לא נותנת להיכנס. מהלך של טוב של מכבי תל אביב ו... זהו תימור. זהו בר תימור. כדור של לוויל ביקין. הפועל תל אביב לא הייתה מספיק... התקרב. לא מספיק טובה בשביל לקחת את ה-17. ז'יז'יץ' מוריד את אפשו. מה זה מוריד אותו? עושה לו טראומה. דווקא עכשיו העולם צריך מהנדסות לעולם טוב יותר. SCE, מהנדסות לעולם טוב יותר. זה מה שרצה לראות יאניס פרופולוס, אבל בריינט בסבלנות, מחכה, כדרור. ז'יז'יץ', זוסמן, זה מתחיל להיות מסוכן. מכבי תל אביב קדימה להתקפה. פרגו על הגב שלו, קספי מחליק שם, אבל ז'יז'יץ' מתקן ומשקיף שתיים. גרד גודס רוקע ברגליים, מקרופים. ג'ונס. איזה קליין עכשיו עם ז'יז'יץ'. ולאב בלייזר מפעיל אותו טוב. ואותו לומר, משתלט, קליין ונופף שם בידיים, הוא רוצה את הכדור, אבל ג'ון די לבד, והנה ז'יז'יץ' מתקן. יש נקודות וגם עבירה. סנדי כהן וגם של דיברטו לומר. אז שהם לוחצים את השחקנים שלהם, זה מניב עיבוד כדור, ואף אחד לא שם פה על גוף על ז'יז'יץ' שצומח בריבאונד. 5 שניות להתקפה, סנדי כהן, הולך עם ז'יז'יץ', יד רכה, טובה, ז'יז'יץ', עוד משחק. נשאיר לו קטנה, שוב פרימן בתוך הצבע, שוב לבאקל, שוב אותו דבר, אבל הפעם מגיע ז'יז'יץ' להביא את החסימה, נכון! מחתיק! זהו סנדי כהן. ג'ונס. ז'יז'יץ' גומר את זה מעל כולם, פעולה יפה. הנה החסימה, כבר מפה הוא מרגיש את קזינס על הגב, מושך, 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 ובטיימינג נהדר מוסר לז'יז'יץ'. לא נתנו יותר מדי קרדיט לוורקמן בזריקה, הוא מעניש. אתה מכיר את המעניש? המעניש, כספי, מחתי, ז'יז'יץ' מעניש בצד השני, המעניש. אורסבי עכשיו עם וילביקין על הגב, על קלויארו עורף שם יפה, ז'יז'יץ' חוטף, עד קדימה ז'יז'יץ' זה 2-1, משתף את זוסמן, זה חוזר לאליוק. תל אביב יהודי כדור, 4-0, מבחינת תל אביב. כן, פה אנחנו רואים את המתפרצת כמובן, ראית, לא התבלבל ולא הסתבך עם כדרורים, חוסר לזוסמן ומקבל... קספי שולח את זה לג'ון די ברטולומיאו מתחת לצד עם הנקודות, גם עבירה, יאניס עם... הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.